אני מעיין שחר, אני בת 32. אני אמנית שעובדת בעיקר במדיום של פיסול, מיצב ורישום. אני גרה בצאלים, רוב הזמן אני עובדת שם בסטודיו, ובמקביל אני מנהלת תוכנית של בצלאל לנוער בעיר אופקים. תמיד נמשכתי לתחושה של להתבונן על משהו שאני לא לגמרי מבינה, והבנתי שלאומנות יש את היכולת לעשות את זה, ומאז התחלתי לחפש את זה יותר בסטודיו. באומנות שלי אני הרבה פעמים מחפשת איזשהו מבט חיצוני, קצת כמו של תיירת או אורחת שרואה חפץ או תופעה בפעם הראשונה. ובאופן כללי, הפסלים שלי וגם הרישומים מתייחסים לתחושה של אבסורד, לתחושה של זרות ביחס למשהו מוכר, והרבה פעמים מכילים איזושהי תנועה רפטטיבית חסרת תכלית. הייתי רוצה שמול העבודות שלי הצופה ירגיש מין מסלול כזה שהיצירה פוגעת קודם בבטן, ואז היא אולי ללב, ובסוף היא מגיעה לראש.